מתי הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. עד היום נוציא את האקדח, תהרג את כולם. יאללה, רפו אותם כמו פרות. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה, לא לקחתי שבויים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות עם מיטה, ורצה לזיין אותה. הילדה חזרה, זה סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד. היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם כולם על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל זה, מחליף מחסנית, שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה. מלחמה זה מלחמה.